היום אנחנו נראה מה זה ואיך זה בעצם ממש משנה את החיים שלנו כשאנחנו רוצים לבנות layout מסוים של אלמנטים שישבו אחד ליד השני, למרכז אותם, להזיז אותם מצד לצד. אז מה זה פלקסבוקס בעצם? פלקסבוקס בעצם נותן לי את היכולת להגדיר קונטיינר, שאנחנו יכולים להמציא אותו עכשיו, שבתוכו יהיו משהו שנקרא Flex Items. מה זה בעצם הדבר הזה? הקונטיינר הוא זה שהוא הפלקסבוקס. הוא הקופסה שהיא פלקסית, היא גמישה, אפשר לשחק עם האלמנטים שבתוכה. הפלקס אייטם זה בעצם כל אלמנט שיושב בתוך פלקסבוקס. אוקיי? זה פשוט המוסכמה שלנו, אלה המילים שאנחנו מדברים עליהם. אז בואו נסתכל רגע על כל מיני דוגמאות ונבין איך אפשר לעבוד עם זה ומה היכולות של זה. אז הכנתי פה מראש איזשהו קובץ סטייל, אפשר לראות אותו פה. יצרתי פה רק את ה-H1 הזה, ומה שאני רוצה עכשיו זה להגדיר את הקונטיינר שלי. אז אני נותן קלאס שנקרא קונטיינר, לא להתבלבל עם הקונטיינר של בוטסטראפ, זה פשוט שמות זהים. אתם יכולים לקרוא לזה באיזה שם שתבחרו, אז בואו נשנה את זה אולי לפלקס קונטיינר. אני רוצה שהפלקס קונטיינר הזה יהווה פלקסבוקס. אוקיי? אולי לפני שאני אעשה את זה אפילו, בואו נגדיר רגע את האלמנטים, שזה בעצם האייטמים שלנו. בואו ניתן להם רוחב קבוע של 250 פיקסל, גובה קבוע של 250 פיקסל, ובקגראונד של, בואו נראה, אדום. אוקיי. בואו ניתן לכל אחד כזה גם מרג'ין של 5 פיקסל, רק כדי שנראה הבדל ביניהם. ובורדר רדיוס של 5 פיקסל, ובורדר של 1 פיקסל או 2 פיקסל, סוליד, פינק. מתנצל על הבחירת דברים המזעזעת. בואו נעלה את זה אפילו ל5 פיקסל. אוקיי, שימו לב. כרגע, כשאנחנו מסתכלים על הפלקסבוקס, על הקונטיינר שלנו, אני אפילו אציג את זה ככה, כדי שיהיה לנו קצת יותר מובן מה אנחנו רואים פה. מה שעשיתי זה שפתחתי את ה-DevTools, ואני מסתכל על האלמנטים. אז יש לי פה את הפלקס קונטיינר, שכרגע הוא עדיין לא פלקסבוקס, כי לא הגדרנו לו שום סטיילינג. עכשיו, אנחנו זוכרים שאלמנטים שהם מסוג דיספליי בלוק, שזה בעצם הדיפולט של דיבים, כל עוד לא הגדרנו להם משהו, אז אנחנו יודעים שהם תופסים שורה, אוקיי? ולכן כל אלמנט כזה, כל אייטם, תופס את כל השורה, והאייטם הבא אחריו נופל לשורה הבאה. אם הייתי רוצה שהם ישבו אחד ליד השני, יכלתי להשתמש בפלוט, דיספליי פלוט, וזה היה עובד, אבל זה נורא מסובך, ויש בזה, יש הרבה יכולות שהייתי רוצה להשיג שלא קיימות. למשל, הייתי רוצה שכל האלמנטים ישבו אחד ליד השני, ולמרכז אותם לאמצע. אוקיי? בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בעזרת פלקס. דבר ראשון, כדי להגדיר שפלקס קונטיינר הוא פלקס, אז אנחנו מגדירים לו דיספליי פלקס. כמו שאנחנו מגדירים דיספליי בלוק, אנחנו מגדירים דיספליי פלקס. תשימו לב שברגע שעשיתי את זה בצורה אוטומטית, הוא שם את כולם באותה שורה. עכשיו, אפשר גם לראות שהוא שינה להם גם את הרוחב. למה זה קורה? בגלל שפלקס קונטיינר בצורה דיפולטיבית מנסה להכניס את כל הפלקס אייטמס שלו, שזה בעצם הרשימת האייטמים האלו, באותה שורה. ולכן כל עוד לא הגדרנו לו אחרת מבחינת הרוחב המינימלי שלו, הוא יכול גם לצמצם את הרוחב כדי שבאמת הם ייכנסו בשורה. מה היה קורה אם הייתי רוצה שבמקום שזה יצמצם את הכל בשורה, זה פשוט יישבר לשורה חדשה? מה שהייתי צריך לעשות זה להשתמש בפרופרטי שנקרא Flex Wrap. תשימו לב, כל פרופרטי שקשור לפלקס, צריך קודם כל להגדיר את אותו אלמנט כדיספליי פלקס, אחרת הוא לא יעבוד, וזה תמיד מתחיל בשם פלקס משהו. אוקיי? אז אני רוצה בעצם לתת לו את הפרופרטי שנקרא Flex Wrap, שכרגע הערך הדיפולטיבי שלו זה No Wrap, כלומר תשים את הכל באותה שורה. במידה ואני רוצה שישבור שורה, אז אני יכול להגיד לו Wrap. מגניב. ואז אני רואה שהוא שומר על הגדלים שהגדרתי, ולא מנסה להנדס אותם כדי שזה יתאים. בואו ניתן רגע איזשהו טקסט בפנים, כדי שנבין מה זה כל אלמנט. מעולה. וניתן רגע איזשהו פונט סייז.
יותר גבוה, כדי שנראה אותם יותר טוב, וקולור שיהיה white. אוקיי. מה היה קורה אם הייתי רוצה שבעצם הסדר יהיה הפוך? יכלתי גם במקום לעשות פלקס ראפ ראפ, לעשות לו ראפ ריברס, ואז תראו שכל הסדר משתנה. אוקיי, אפשר לשחק עם זה, תסתכלו על הערכים. מה עוד מעניין אותנו? מעניין אותנו בעצם אופציה של בוא נמרכז את הדברים האלה. בוא נחזיר את זה לראפ שזה יראה טוב. אני לא רוצה שזה יהיה ככה לשמאל, אלא הייתי רוצה שזה יהיה במרכז. אז מה שהייתי עושה, הייתי משתמש בפרופרטי שנקרא Justify Content. כשאנחנו מדברים על Flex Container, אנחנו תמיד מדברים בציר שהוא חד-ממדי. או בציר ה-X, מפה משמאל לימין, או בציר ה-Y, שזה מלמעלה למטה. Y, הקורדינטות שלו מתחילות מפה, מ-0, ונגמרות במספר מסוים, תלוי בגודל המסך. X מתחיל פה ב-0, ונגמר במה שיהיה רוחב המסך. אנחנו תמיד מסתכלים על הנקודה השמאלית העליונה כנקודת ה-0 שלנו, וכלפי מטה וימינה. אוקיי, אז Flex Container באופן אוטומטי, כל עוד לא הוגדר אחרת, הוא על ציר ה-X, משמאל לימין. במידה והייתי רוצה שהוא יהפוך להיות עמודה מלמעלה למטה, אז אנחנו יכולים להגדיר פרופרטי שנקרא Flex Direction, שאפשר לתת לו ערכים קולום רוורס בעצם הפוך, row שזה האוטומטי, row רוורס שזה הפוך, וכולי. 4 אלה שמעניינים אותנו. מה קורה אם נעשה את זה ככה? Flex Direction קולום, תראו שהוא מסדר את זה כעמודה. עכשיו שימו לב, זה לא נראה אותו דבר כמו קודם, שזה היה פשוט בלי פלקס, אלא ממש אנחנו רואים פה גם קבקובים שאומרים לי, תראה, כל אייטם כזה הוא פלקס אייטם. ה-DevTools מאוד עוזר לנו לעבוד עם פלקס. אני אחזור אחורה, ונחזור למה שדיברנו, שאני רוצה שהם יהיו ממורכזים. אז בגלל שאנחנו יודעים שכרגע אנחנו על ציר ה-X, כי אנחנו שורה ולא עמודה, אז אני יכול להשתמש במשהו שנקרא Justify Content, ש-Justify Content בעצם אומר איך לשים את האלה Flex Items לעומת אותו ציר. אני יכול להגיד לו שזה יהיה לאמצע, ואז אני רואה שזה ממורכז, אני יכול להגיד לו Flex End לסוף, ואז זה יהיה ימין, ואז במידה וה-Direction הוא שונה, אני יודע שיש לנו Directionים, נכון? אנחנו יכולים לעבוד עם Left to Right, שזה האוטומטי, משמאל לימין, כמו אנגלית, או RTL. עכשיו, מה שטוב בעבודה הזאת, ולעבוד עם כיוונים ולהגדיר את הפרופרטי כ-Flex End, זה שבמידה והאתר שלנו הוא גם אנגלית, גם עברית, אז במידה והדירקשן משתנה ל-RTL למשל, שימו לב שזה משתנה באותו לעומת הכיוון, כי הוא יודע להתייחס לכיוון כשהוא מגדיר את המיקום. בואו נשאר ב-Left to Right, ונגדיר לו Center, למשל. אני יכול להגיד לו גם space between, תרווח אותם באמצע, אוקיי? תן רווח שווה אחד בין השני. space evenly, תן רווחים גם מימין גם משמאל, שווים. יש פה עוד המון, אתם יכולים להסתכל, תשחקו עם הדברים האלה. אז בואו נשאיר את זה כרגע center. מעולה. אוקיי. בואו נסתכל רגע על עוד משהו שפלקסבוקס עוזר לנו בצורה מצוינת לעשות, לעומת הפרופרטיז הישנים יותר, שזה למרכז בדיוק באמצע של קונטיינר מסוים. בואו ניקח לדוגמה רגע שיש לנו רק פלקס אייטם אחד, אוקיי? אנחנו רואים שהפלקס קונטיינר תופס בדיוק את הגובה שלו. ככה זה האוטומטי, כי כל עוד לא הוגדר אחרת. אז בואו נגדיר אחרת. אני רוצה שהגובה של הפלקס קונטיינר יהיה 600 פיקסל. מעולה. עכשיו אנחנו יכולים לראות שהגובה של הקונטיינר הזה הוא 600 פיקסל, אבל הריבוע הזה, הפלקס אייטם, הוא לא יושב בדיוק באמצע. נכון? הוא יושב למעלה. אז כמו שיש לנו את Justify Content שמדבר בעצם על מרכוז ביחס לציר, אם זה שורה זה בעצם מרכוז ימין שמאל, אם זה עמודה זה מרכוז למעלה למטה, כי זה ביחס לציר. אז יש לנו עוד פרופרטי שנקרא Align Items, שזה בעצם לנגדי של הציר. אם אני עכשיו בשורה, אז הוא ימרכז לי מלמעלה למטה, כעמודה. וההפך אם זה עמודה. אז במידה ואני רוצה למרכז
בדיוק מלמעלה למטה, אני יכול להגדיר לו align items, center, ואופה, תראו איזה יופי. זה בדיוק עומד באמצע. עכשיו, למה זה עומד באמצע גם ימין גם שמאל? בגלל ה-justify content. אם נעיף את זה, נראה שזה חוזר שמאלה, אבל יחסית למעלה למטה, הוא נשאר באמצע. תנסו לעשות את זה עם floating, עם positioning, זה תמיד מרגיש עקום. ופה זה מהונדס בדיוק לעבודה הזאת, כי זה מסוג הדברים שכולם נתקלו בהם, וזה תמיד היה עקום, אז CSS פשוט הוסיפו את זה לסט כלים שלו. מחקתי את כל מה שהיה קשור ל-Justify Content ו-Align Items, כי רציתי לחזור למצב הזה שכל הריבועים שלנו צמודים אחד לשני. קודם היה טיפה מרווח, כי היה לכל אייטם משהו שנקרא Margin, שזה בעצם ריווח מבחוץ. שימו לב שכדי לעשות את זה, לתת ריווח לכל אלמנט, אז אני ממש צריך להגדיר את אותו קלאס של אלמנט, או את ה-ID, או ממש את האלמנט עצמו, ולהגדיר לו את ה-Margin. אבל מה קורה אם יש לי המון סוגים של אייטמים עם קלאסים שונים בתוך פלקס קונטיינר אחד? ואני רוצה שיהיה ריווח שווה בין אלמנט לאלמנט, לא משנה איזה אלמנט זה. אז פלקסבוקס נותן לנו פרופרטי שהוא סופר נוח להגדיר ריווח קבוע בין אלמנט לאלמנט בתוך הפלקס קונטיינר. לפרופרטי הזה קוראים גאפ. גאפ זה בעצם מרווח. והמרווח הזה יודע לקבל גודל, פיקסלים, אחוזים, מה שתחליטו. ומה שהוא עושה, הוא נותן מרווח קבוע בין אלמנט לאלמנט, גם מימין לשמאל וגם מלמעלה ולמטה. עכשיו אנחנו יכולים לראות שבעצם המרווח הזה זה החלקים הסגולים בין אלמנט לאלמנט. ברגע שאלמנט הוא האחרון בשורה, לפני שהוא נשבר, אני רוצה שהוא יימתח. כלומר, תתפוס את שאר המקום. בשביל זה נוצר פרופרטי שנקרא flex grow. אוקיי? בואו ניתן רגע קלאס מסוים. למשל, נקרא לזה grow. זה שם שאני המצאתי. אני רוצה לתת את זה לשלישי ולחמישי. לגרו הזה, מה שאני רוצה לעשות זה לתת לו פרופרטי שנקרא flex grow. הדבר הזה מקבל ערך, מספר בדרך כלל, שבעצם אומר לו האם לגדול עד הסוף או לא. ואז תשימו לב, זה שהאלמנטים האחרונים שיהיו בשורה, הם יתפסו את כל המקום.